אנחנו מעט נדבר על פרשת השבוע עכשיו. כמה מילים, פרשת שבוע, פרשת ויצא. לפני שנדבר על פרשת ויצא, נדבר כמה מילים על יעקב אבינו. רש"י אומר, יעקב איש תם, בפרשת תולדות כתוב איש תם, אומר רש"י, תם זה מי שאינו יודע לרמות. איש תם יושב אוהלים, תם. כמו שאצלנו גם כן, אנחנו אומרים תם זה לשון אדם שאינו חריף במיוחד. בכל זאת, כשהוא פוגש את רחל, הוא אומר לו, כי הוא אומר לה שני דברים, אומר לה. דבר אחד אומר לה, הוא בן, בן רבקה, שהוא צדיק, שתדע שהוא צדיק, אבל שהוא גם בן, בן אחי אביה, שהוא גם חכם ברמאות. שאלה אותו רחל, וכי מותר לרמות? אמר לה, אם עיקש תטפל, אדם צריך להיות חכם, גם כן. אסור, איך אמר החפץ חיים? פעם אחת היו אנשים שרומו, אנשים שרימו אותם. אמר להם, תומם תהיה עם השם אלוקיך, לא עם אנשים, עם אנשים צריכים להיות זהירים, לדעת עם מי אתה עוסק. חז"ל כבר אמרו, יהיה מכבד כל אדם כרמון גמליאל וחשתו כליסטים. ולכן באמת הסיפור היה אמרה, נדמה לי זה אמרה, גמליאל שקיבל אורח, נתן לו כל הכבוד, אבל הוא סילק את הסולם. בלילה הוא גנב את כל הדברים, ולא ידע שהסולם סולק, נפל בשבירת עצמות. כעס עליו מאוד, אמר לו, מה עשית לי? אמר, נתת לי כזה כבוד, חשבתי שאתה לא בקיא במה שקורה איתי. לא, אמר, זה מה שחז"ל אמרו לנו. הווה מכבד את כל אחד כמו רב גמליאל, נשיא ישראל, אבל זהיר ממנו כמו מליסטים עד שאתה לא מכיר אותו. פה אנחנו ניקח את הנושא של האבות הקדושים. אברהם אבינו היה עמוד החסד. צריך לדעת שאברהם אבינו קנה את המידה הזאת, את מידת החסד, הוא קנה את מידת החסד על ידי עבודה. לא שזה טבעי אצלו, אלא תוך כדי עבודה הוא זכה למידת החסד. ומדוע? כדי להבין את העניין הזה, אנחנו נראה, ויש ברוך הוא נותן לו ניסיון. מהו הניסיון? הניסיון הוא בשני מקומות. א', הוא צריך לגרש את אשתו, את הגר, ואת בנו ישמעאל, ולא רק זה, אלא צריך לעשות מעשה מאוד אכזרי, להכות את יצחק בנו. זה מנוגד לחלוטין למידת החסד. למה? כדי להראות לנו שמידת החסד של אברהם אבינו איננה מידה מוטבעת באדם, זוהי מידה שנקנית על ידי עמל רב, לכן זה מעלתו, גדלותו. יצחק אבינו, מלשון צחוק, צחוק זה פירוש הדבר, אדם שהוא שמח, אדם שהוא עליז, צחוק. מה מידתו? פחד, פחד יצחוק. הישבע בפחד יצחק. בפרשת השבוע כתוב שכשהוא נשבע, אז הוא נשבע בפחד יצחק. מידתו היא פחד, מנוגדת לגמרי מן השם. השם תמיד מצביע למהות, ופה בדיוק הפוך. זה מידת הפחד. יעקב איש תם, הוא צריך להוכיח את עצמו שהתמימות שלו איננה תמימות מלאכותית, טבעית, לא מלאכותית ולא טבעית, אלא אמיתית. ולא רק אמיתית, אלא גם הוא יודע לרמות היטב. הוא מרמה את לבן, מה אומר ללבן פרשת השבוע? ויגנוב את לבן, איך הוא גנב את ליבו? על כל, על בלי, הגיד לו כי בורח הוא, איך המפרשים מפרשים? על כל דבר קטן, אמר לו, אני בורח, אני בורח, אני בורח. אז ככה הרדים אותו, כל פעם בכוונה הוא אמר אני בורח עד שהוא הרדים אותו, וכשהוא באמת ברח, לבן לא היה כבר מודע לכך. הוא היה צריך לעמוד מול שני רמאי העולם, נגד עשיו הרשע שיצא את בפיו, הוא יצטרך לעמוד גם את יצחק, לא את יעקב, מול לבן ומול עשיו. למה? כדי ללמד אותנו שהמידות של האבות הקדושים זה מידות שנקנו בעמל רב ולא מידות שבאו בתחם. אמנם הקדוש ברוך הוא ידע מראש סידר את אברהם אבינו את החסד, החסד הראשון, כי עולם חסד ייבנה, אברהם אבינו הורד לעולם ראשונה, אבל זה צריך להבין את המשמעות האמיתית של הבריאה הזאת, של האבות הקדושים, שכל המעלות הקדושות שלהם הם עמל ויגיעה שהשיגו אותה. הדבר שבטבע איננו נערך. הסבא מכלם מתייחס לקושייה, אמנם יש
תירוצים אחרים, אבל ההסבר של הסבא מקלם זה ההסבר הכי קרוב לפשט הפשוט. הגמרא מספרת על הציפורים, על הציפורים הטמאות, יש כל מיני משמעויות לציפורים הטמאות. אחד המשמעויות של הציפור הטמאה זה החסידה. שואלים חז"ל, למה נקרא שמה חסידה? שם כל כך יפה, חסידה? למה נקרא שמה חסידה? שעושה חסד עם חברותיה. עושה חסד עם חברותיה, זה השם של החסידה. שאל הרבי מקוצק, למה היא חסידה? שהיא טמאה? הרי אנחנו יודעים שבדרך כלל הסיבות, מה שאנחנו יכולים להסביר, למה בעלי חיים מסוימים אסורים לנו לאכול, למה בעלי חיים אחרים מותרים לנו לאכול. אנחנו יודעים שהאוכל של בן אדם הוא גם מטביע טבע באדם. הבעלי חיים הטורפים הם מטביעים טבע רע. העמים הפרימיטיביים כשרצו להיות אנשי מלחמה היו דווקא שותים את דמם של דובים ואריות כדי לקבל את האכזריות שלהם ואת הגבורה שלהם. כך קשה, למה נקראים הם עופות טמאים? חסידה, עושה חסד עם חברותיה, למה היא לא נכנסת בכלל ל... הרבי מקוצק, על פי דרכו אמר, למה קוראים לה חסידה והיא עוף טמא, שעושה חסד רק עם חברותיה. חסד צריך לעשות עם כל אחד ואחד. מי שעושה חסד עם חברותיה, יראו שהדבר שהוא דואג לעצמו ולא לחסד. למעשה הוא דואג לעצמו ולא בכלל במידת חסד אמיתית. חסד זה נקרא לדאוג לזולת. אם אני דואג לחבריי, זה אני דואג לעצמי, זה לא דאגה אמיתית לחבריי. זה הרבי מקוצק דרכו, הוא תמיד חיפש את האמת, והוא היה מחדד מאוד את נקודות האמת. הוא אמר, זה לא אמת אם אדם רק מחפש חסד לחברותיו, וזה מעמיד במבחן את כל מושג האמת של הדבר. אבל העניין הזה, אנחנו... סבא מקלם הסביר משהו אחר. סבא מקלם הסביר למה זה עוף טמא, כי זה רק אינסטינקט, עושה חסד עם חובותיה, אבל זה טבע, זה לא דבר נרכש, אין בזה שום עמל, שום רווח, כל זה רק בא מאינסטינקט, הקדוש ברוך הוא הטביע אינסטינקט בבעלי חיים, בעלי חיים יש להם אינסטינקטים. האינסטינקט שלה שעושה חסד עם חובותיה, זה לא כלום. היא לא רכשה את זה, לא עמלה על זה, זה רק הקדוש ברוך הוא כך הטביע בה. ומכיוון שזה טבע, זה לא כלום. זאת אומרת, האבות הקדושים היו צריכים להוכיח את עצמם שזה לא דבר מוטבע בהם, אלא דבר שנרכש על ידי עמל. עכשיו אנחנו ננסה לראות אם באמת אפשר לשנות טבע או לא אפשר לשנות טבע. יש אמירה של הגאון מווילנה, הגמרא אומרת שמי שנולד במזל מאדים, אמנם אין מזל לישראל, יהודי יכול לשנות את המזל, ואנחנו נצטרך תכף לראות איך משנים מזלות. טבע שבא לאדם דרך המזל. הגמרא אומרת, טבעים, תכונות שמוטבעות בטבע של הבריאה על ידי מזלות. הגמרא אומרת, מי שנולד מזל כזה, תכונה כזאת, מי שנולד, אבל חז"ל גם משלימים ואומרים, אין מזל לישראל. אבל לכל פנים, יש עניין כזה. אנחנו צריכים לדעת, הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, כשם שאדם צריך לעשות תשובה מחטא, אל יחשוב בן אדם שהתשובה חייבת לעשות רק מעבירות מפורסמות, כמו גזל, גניבה, זנות וכדומה, אלא אומר, גם על תכונות צריכים לעשות תשובה, שאלה עוד יותר גרוע מעבירות, זה משלים את הדברי רב חיים ויטל. רב חיים ויטל שואל, למה לא כתוב בתורה תיקון המידות, שאדם חייב לתקן את מידותיו? אומר רב חיים ויטל, זה לא צריך להיכתב בתורה, כי אם התורה אומרת תעבוד את השם, אז זה כבר אומר שתעבוד, תתקן מידותיך. אם לא תתקן מידותיך, אתה עובד את עצמך, לא יתקן את זה. הרמב״ם גם אומר ככה, יעזוב רשע דרכו, וישאב אל מחשבותיו, וישוב אל השם. זאת אומרת, קודם כל צריך לשנות את הדרך, הדברים שמביאים את האדם לידי החטא, את התכונות, את הכיוונים של הטבע לשנות. צריכים להבין איך אפשר לשנות, ופה אנחנו ננסה לראות שני כיוונים. כיוון אחד, שיטת הגר"א. הגר"א אומר ככה, כתוב בגמרא, מי שנולד במזל מאדים, אדם שנולד במזל מאדים, מה יהיה טבעו? או יהיה רוצח, או מועל, או שוחט. אומר הגר"א, התכונה היא תכונה לשפור דמים. בידו של האדם לכוון את התכונה. או שהוא רוצה להיות צדיק,
ויש לו טבע לשפור דם, אז הוא יהיה מועל. מועל זה בקדושה, ובכל זאת יש כאן איזה, צריך גם טיפה אכזריות, כי אני ראיתי אנשים שרואים את הדם של מתינוק בן 8 ימים, רואים את זה מזדעזים. גויה שראתה את הנכד שלה, הביתה התגיירה, ועשו לה ברית מילה, עשו ברית מילה לנכד. היא תלפה במקום, זה לא כך פשוט, צריך כוח את זה. אומר הגר"א שזה התכונה. זה בידי אדם. אומר גם כן, חנוך לנער על פי דרכו. יש אמירה חסידית, מי שרוצה לשבור את מידותיו, במקום מידה אחת יקבל שתיים. לשבור לא. חינוך כן, תקף נראה. אז הגר"א אומר ככה, לכוון ללדת את הדברים בצורה כזאת. איך אנחנו מרוכים, מסובבים את הדברים? אומר הגר"א כך. אם הוא לא בסדר, הוא נותן למידות שלו להשתלט עליו, אז חלילה יהיה רוצח. הוא שופר דמים, זה מה שכתוב, שופר דמים. יהיה אדם נורמלי, יהיה שחט. אבל צריכים לדעת, גם שחט יהודי זה משהו לא פשוט. כדאי לשים לב לדבר הזה, דבר נפלא ביותר. והרב חיים הקדוש מביא שאלה שהורגים, מתרגלים להרוג, הם ממש צמאים לדם. אנחנו חושבים שהתליינים שהתפקיד שלהם להרוג בני אדם, היה למלכים, היה את המושג שנקרא תליין. אנשים שזה התפקיד שלהם להרוג. אומר, הם צמאים לדם, ממש צמאים ונהנים מלהרוג. זה קשה מאוד להבין, כי הרי אחד מהדברים הכי שאדם סולד זה רצח. אלה שעשו להם היפנוזה, יכלו לשכנע אותם להמון המון דברים, כמעט לכל דבר יכלו היה לשכנע, חוץ מדבר אחד, תרצוח. יש סלידה מרצח. הקדוש ברוך הוא הטביע באדם את התכונה הזאת, רצח. קדושת החיים זה דבר גדול מאוד. מי שכבר רוצח זה כבר פשוט השפלה מוחלטת, ירידה נוראה של האדם. בכל זאת, השוחט, ששוחט בעלי חיים, אומר הרב חיים הקדוש, הוא גם כן יהיה אכזרי. והנה אצלנו, בגלל שיש ברכה, יש דינים של כל מיני הלכות, אדם צריך להיות, כדי להיות שוחט צריך לעבור הרבה חלקים בשולחן ערוך, כל מיני הלכות וגם יראי שמיים. אז קדושת המצווה שומרת עליו. אנחנו יודעים, השוחט בדרך כלל בכל מקום היה, כשלא היה רב, או הרב היה בנסיעות, אז השוחט היה ממלא מקום. השוחט היה גם כן מלא וגדוש בתורה. אז השוחט היהודי, ברוך השם, היה שונה לחלוטין מהטבחים של הגויים ששוחטים בעלי חיים. אלה ששוחטים בעלי חיים הופכים להיות אכזרים נורא. בכל זאת, זה רק מידה בינונית. המידה השלמה זה מועל. אז לפי הגאון מילה, זאת אומרת, לקחת את התכונות ולכוון אותם ולהדריך אותם שיהיו בכיוון הנכון. זה הגר"א. אבל ברמב"ם אנחנו רואים יותר מזה. הרמב"ם אומר, אם יש לאדם תכונה שלילית, למשל אדם קמצן, מה לעשות? צריך ללכת לצד הנגדי. כמו שמקל לקום, אם אתה רוצה ליישר אותו, איך אתה מיישר אותו? אתה לוקח את המקל, מכופף אותו לצד השני. כך אומר הרמב"ם, שכדי שאדם יהיה במידת הבינונית, המידה האמיתית, כמו שקוראים לזה שביל הזהב, זה לא ביטוי יהודי, אבל אנחנו כן משתמשים בשביל הזהב, הכוונה הרמב״ם קורא לזה מידה אמצעית. הביטוי העולמי זה שביל הזהב, נראה לי זה של אריסטו. אבל מידה אמצעית זה הרמב״ם, או לקח ממנו שהבין את זה מעצמו. את המושג הזה צריך למידה בינונית, אמצעית. זאת אומרת, איך מגיע אדם למידה אמצעית? אדם מגיע למידה אמצעית בצורה אחת. הוא הולך לנותק, אם יש לו תכונה שלילית, אז הוא הולך לכיוון הנגדי. כמו שהוא נתן דוגמה עם הנושא הזה של קמצנות, הוא אומר לי, תהיה פזרן קצת, ואז תגיע למידה המושלמת של נדיב. גם ככה היה מספרים על רב סון מסלן, כשהוא ראה באחד הנכדות שלו, מידה של קמצנות, הוא ראה תינוקת, מידת קמצנות, מיד הוא התחיל לחנך אותה, נתן לה מתנות כדי שתיתן אותם לאחרים. הוא חינך אותם מילדות, מקטנות, לשנות את האופי. אנחנו רואים עם כך שכן יש מקום לשנות. אמנם אדם יכול להתגבר על התפעים שלו, אבל לכאורה לשנות את הטבע כנראה אי אפשר לפי הגר"א.
לפי הרמב״ם האחרים זה לא ככה. זאת אומרת, על ידי מעשים, אדם יכול גם לשנות את התוואים שלו. החינוך אומר את זה מפורשות. החינוך אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. מה זה הרבה להם תורה ומצוות? והחינוך נותן משל, אדם שהיה צדיק, המלך חייב אותו לעסוק ולהיות מיסים, ואז הוא אומר, לאט לאט הוא הופך להיות אדם מקולקל, מושחת. להפך, אדם רשע, שאתה נותן לו כל הזמן להיות את מעשים טובים, אז זה משפיע עליו לטובה, והוא נהיה צדיק. וככה, לכן אומר, הקדוש ברוך הוא הרבה לנו תורה ומצוות, למה הרבה לנו את התורה ומצוות? כדי שאנחנו נוכל, על ידי זה, לשפר את האופי שלנו, את התכונה שלנו. זה גם כן הנושא של ריבוי המצוות שאנחנו צריכים לעשות אותן, לא רק לעשות רצון השם, אלא יש כאן דבר נפלא, מה שאומר, לשנות את המהות שלנו, שאדם יהיה קרוב יותר לקדוש ברוך הוא, צריך להיות אדם דומה לקדוש ברוך הוא. מה הוא רחום, מה אתה רחום? איך אדם עושה את זה? לא רק שהוא צריך את המעשים הטובים, אלא המעשים הטובים צריכים גם להפוך את הבן אדם להיות ראוי לכך. אם כך, יש לנו כבר הסבר נפלא על הנושא הזה, למה אבות הקדושים הגיעו, איך הם הגיעו, הם עמלו על כך, ועל ידי, ותכן גם הרמב״ם מסביר את המשנה, הרמב״ם אומר את המשנה, יש משנה שאומרת, והכל לפי רוב המעשה. אומר הרמב״ם, למשל, אדם יש לו אפשרות לתת תרומה עצומה, $1,000,000 למוסד צדקה, אחרי זה דבר גדול, יוצא פעם אחת לגבר על יצרו, על התכונה של לתת מהרכוש של האדם, אדם מתקשה, יש לו את הרצון של הרכוש של האדם, רוצה לשמור על הרכוש שלו. ובכל זאת הוא מתגבר, הוא נותן $1,000,000. הוא אומר, זה ישפיע עליו פחות מה שיקח כל פעם ייתן $1,000 למוסד צדקה. $1,000 $1,000,000, יחלק את זה לאלף מנות, ייתן את זה 1,000 פעמים, זה ישפיע הרבה יותר עליו. למה? המעשים, כמו שהחינוך אומר, שאדם נפעל כפי מעשיו. גם רמח"ל אומר ככה, רמח"ל אומר, כשאדם רוצה להגיע למידת הזזות, אם אין לו את הזזות, זאת אומרת, נדע נרדף לדעת את השם, אין לאדם את מידת הזזות שדוחפת את אדם למהר, אז הפוך. הוא ירוץ, יכריח את עצמו לרוץ למצוות, וזה יחיים אותו, ויחנך אותו, וישנה אותו, שירוץ גם במקום מתוך תכונה פנימית. אז בסיכומו של דבר, אנחנו ניקח את הפרשה שלה. לכן, יעקב אבינו הראה לרחל שזה, התורה לא סוגרת את האדם מלהיות חלק מן החיים. אם החיים צריכים לרמות, אז צריכים לרמות, וזה אולי גם כן, אני לא יודע, זה אחד השאלות שמטרידות אותי מאוד, אבל כנראה כך צריך להבין את זה. למה הקדוש ברוך הוא נותן לנו תפקיד לא פשוט? ביציאת מצרים אנחנו מספרים לפרעה, מה אנחנו מספרים לפרעה? נלכה נזבחה לה' אלוקינו דרך 3 ימים. אנחנו צריכים לרמות אותו? בשביל מה? נכון, אמרנו לו ככה ואז הוא מתאכזב, הוא רואה שאנחנו לא חוזרים ואז הוא רודף אחרינו, כאילו להפיל אותו במלכודת. אבל מה עם התכונה הרעה שבדבר הזה? ללכת ולהגיד דבר שלא נכון. גם יעקב, פרשת וישלח, אומר ליעקב, עד אבוא לאדוני סעירה. אומרים חז"ל, מכאן לימד אותנו יעקב, כשפגש אותך אדם לא הגון, ושואל אותך לאן אתה הולך, אל תגיד לו את הכתובת שאתה אליו הולך, תגיד שאתה הולך הרבה הרבה יותר רחוק. ואם אתה תגיד לו הרבה יותר רחוק, אז הוא יחפש הזדמנות, ובינתיים תוכל להתחמק ממנו. והגמרא גם מספרת את העצה הזאת שהשתמשו בזה חכמי ישראל, אז כשעשו את זה לגזלנים שבארץ ישראל, אמרו, או, איזה רב חכם יש לך, שנתן לך עצה כל כך טובה. בחוץ לארץ, אמרו, הרב שלך רמאי, כך לרמת אותך לרמות, הם התרגזו עליו שנתן להם את העצה הזאת. אז הם קראו לו רמאי, בגלל שנתן להם את הטובה הזאת. אבל אנחנו צריכים פה ללמוד נושא עמוק מאוד, ואני מקווה שאנחנו קצת מנסים פה איכשהו לקרב את זה אל עצמנו. הדברים הם מדי עמוקים בשבילי, אבל בכל זאת אני מנסה להבין. למה הקדוש ברוך הוא לימד אותנו במצרים? הוא לימד אותנו כנראה שנצטרך להתמודד עם הגויים. לא נוכל לומר להם את האמת ישירות. צריך לדעת ככה.
החפץ חיים דיבר פעם על הנושא של אמת, דבר נפלא ביותר. חז"ל אומרים ככה, לפני שאדם הראשון נברא, עמד כבר לדין. היו מלכי השרת נעשים קיטים קיטים, חבורות חבורות. הללו אומרים יברא, הללו אומרים אל יברא. האמת והשלום התנגדו, אמרו כולו קטטה, דובר שקרים. החסד והצדקה אמרו יברא, מה עשה הקדוש ברוך הוא? זרק את האמת, ואז נוצרה למעשה מציאות חדשה, יש שניים נגד אחד, רוב בעד, מיעוט נגד. והשאלה שנשאלה גם על ידי הרבי מקוץ וגם על ידי החפץ חיים, כל אחד לפי דרכו מסביר את העניין. רבי מקוץ, דרכו שהוא מחפש תמיד את האמת, הוא מגלה שהאמת היא לא כל כך פשוטה. הוא שואל את השאלה הזאת, למה לא זרקו את השלום, זרקו את האמת לארץ? אז הוא אומר, אילו האמת הייתה נשארת, הייתה חושפת, שהצדקה היא לא צדקה, זה כמו שחובת האבות אומר, שאלמלא הבושה, אפילו את ההורים לא היו מכבדים. זאת אומרת, זה לא חסד אמיתי, אבל בכל זאת, מה אני מוסיף על דברי הרבי מקוץ? אף על פי כן היה שווה לברוא את האדם, גם בשביל האמת הלא אמיתית הזאת, שמתוך שלא לשמה בא לשמה, או אפילו אחי, עצם הטבה לבני אדם, אפילו אם אדם לא עשה את זה לשם שמיים, אבל השני קיבל את זה, זה דבר גדול. זה אני הייתי מוסיף על דברי הרבי מקוץ, אבל אני רוצה לכאן לציין את החפץ חיים, מה שהחפץ חיים אמר. החפץ חיים אמר מילה אחת, אמת צריכה להיות גם כן מותאמת עם הטוב. אם זה לא טוב, זה לא אמת. אמת שמונעת בניין עולם, זה לא אמת, צריך לזרוק אותה. זה דבר גדול מה שהחפץ חיים לימד אותנו. החפץ חיים לימד אותנו שהאמת היא קשורה גם לטוב. אם אמת מזיקה, זה לא אמת. האמת זה לא רק שלא לשנות את המילים. יש אנשים חושבים שלא לשנות את המילים, הגמרא אומרת לא ככה. ואן תלת מילה משנה רבונו במילאיו. הגמרא במציאות אומרת שיש, וגם הגמרא בבמות אומרת שיש מצווה לשנות בדרכי שלום, אפילו הקדוש ברוך הוא לימד אותנו. אמר, למה זה צחקה שרה בקרבה לאמור? לא עליו, למה לשלום בית? הקדוש ברוך הוא לימד אותנו שם. שצריכים לדעת שאמת חייבת להיות לא סתם אמת כשהיא כזאת כמו סרגל ישר שסוכית שזזקן הזזקן נשבר, זה לא אמת. האמת צריכה להיות מותאמת עם הטוב. אם האמת מרחיקה את הטוב היא לא אמת. זה יסוד גדול שהחפץ חיים לימד אותנו וזה פשוט, רואים את זה בגמרות בכמה מקורות. זה אהבה אחת שמפני דרכי שלום מותר לשנות. והדבר השני זה מתוך הענווה, מותר לבן אדם לומר על עצמו, כמו שהגמרא שם מביאה כמה דוגמאות, אם אתה יודע מסכת, מותר לו להגיד שהוא להראות, להמעיט את ערכו בתור מידת הענווה. הוא צריך את זה בשביל הענווה, להמעיט את ערך עצמו, מותר לו להמעיט בערך עצמו, אף על פי שלכאורה זה נוגד את הנקודת אמת. אני יודע שקורה כמה פעמים, אני זוכר שהייתי ילד, שאל אותי אבי זכרונו לברכה, מי, על גבים משוחרר, לא יודע למה הוא שאל אותי, זה מי יותר למדן? אני חשבתי באמת שאני יותר למדן, וזה, ככה זה היה, לפי המושגים שלה, אז אני הייתי באמת יותר כישוני. אמרתי לו, אני קיבלתי על הראש, מה זאת אומרת, מה, אתה מפאר את עצמך? אבל זאת אומרת, באמת יש מקום לנושא הזה של הדבר הזה צריך לזכור שאמת היא צריכה להיות שחל בטוב. אז בסיכום מה שדיברנו כאן, אנחנו נזכור את כל מה שדיברנו היום. דיברנו א', שאדם צריך להיות בעל מידות טובות וזה יכול להשיג את זה. שאל יחשוב בן אדם שמידות טובות זה תכונה. אם התורה צפתה עלינו מידות, יש כמו שנגד אכזריות כתוב, ולא כתוב שם, ולא ירא לבבך בתיתך לו, נגד אכזריות כתוב, ולא ירום ולבבו עליך, ועמידת הגאווה. מצאנו בתורה לפעמים גם כן חיובים שהתורה צפתה עלינו, הזהירה אותנו, שלא ניכשל במידות רעות. התורה הזהירה אותנו על כך. אבל לא תמיד אנחנו הבנו את הדברים הללו כהלכה. אז צריך לדעת שכן, אפשר ואפשרי,
או לכוון ולהדריך את התכונות, כמו שהגאון אומר, להדריך את הדברים בתגונה החיובית, או פשוט על ידי מעשים מנוגדים לאט לאט אדם יכול לחרוש את זה ולדבר לימוד מוסר. וזו העבודה הגדולה שלנו, מה שלמדנו מהאבות הקדושים, מיעקב אבינו, שאכן התפקיד שלנו זה לשמור גם על הכישרון הטבעי שלנו, וכשצריך, אז צריכים גם כן להשתמש במידה כמו שאדם צריך להשתמש בזה, ואפילו הייתי מוסיף עוד מילה אחת, מה שאומרים בשם הבעל שם טוב, דבר מאוד יפה. איך יכול להיות שבן אדם משתמש לפעמים בהיגיון עקום, מעוות, אנחנו מתפלאים, איך בן אדם מאמין בשטויות? איך יש דברים שהוא מאמין בהם, ממש מאמין בהיגיון מעוות. קוראים לזה עקום וסבורה, ביידיש קראו לזה עקום וסבורה, סבורה עקומה מאוד. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא הטביע בן אדם, הרי מידת האמת הוטבעה באדם, ופתאום אדם יכול להאמין בסבורה עקומה, בשקר כזה. אומר, זה דבר נפלא מה ששמעתי בשם הבעל שם טוב. השם טוב אומר, הסברה הזאת, המציאות הזאת ניתנה לבן אדם כדי שילמד זכות על השני. אנחנו רואים שלפעמים, בגמרא רואים שכל מיני דברים לא הגיוניים לימדו זכות, וזה יתברר בסופו של דבר שזאת הייתה האמת. לכן, אנחנו צריכים גם להשתמש בזה. אז בקיצור, נמרץ, עדיין על הדעת, העבודה שלנו זה תיקון המידות מגביל לתשובה ולחדור, ובידינו, או לכוון את המידות, כמו שהגאון מעבר, על פי דרכו, לכוון את התכונות לכיוון החיובי, או יותר מזה, לתקן אותם. איך מתקנים אותם? על ידי מעשים מנוגדים לאט לאט, וכך רוכשים את השלמות המידות.